יש לך נגד עזרה. כמה כל הכמות הזאת? הכמות היומית שלי. מה? מה? איפה את חיה? אני לא. כן, גם אני. לפי כמות הזבל אני חיה. זאת ההגדרה המדויקת לחיים שלי, תודה. באת משם? כן. מה קרה? מישהו נדרס. אוי. הוא כבר לא סובל. הבנתי. את רופאה? ממש לא. סתם עברת במקרה. גם לא. אז מה? לא חשוב, זה לא ענייני. לילה טוב. אני המוות. מי? המוות. בחיי. בחיי. למה לא אמרת קודם? אין לך מושג כמה אני שמחה לפגוש אותך. נעים לי מאוד. מירה. את לא מבינה משהו. אני באמת המוות. למה את חושבת שאני לא מבינה? את אמורה לי באין נורא, להיות היסטרית, לצרוח. למה? את הדבר הכי טוב שקרה לי בחיים. אף פעם לא נתקלתי בתגובה כזאת. מוזר. בדרך כלל אנשים מאוד נרתעים ממני. למה? כי אני רעה, אני המוות. אנחנו מתחילות לחזור על עצמנו טיפה. שבי רגע. יפריע לך אם אני אהיה ישן? להפך. תודה. בבית עושים לי את המוות על כל סיגריה. סליחה. מאיפה הפרח הזה? יפה? מקסים. תשובה. אוהבת פרחים? את הפרח הזה. טוב, אני מוכנה. למה? למות. תרגי, את לא הולכת למות. אבל אני רוצה. תפסיקי, כולם רוצים לחיות. כל מה שאני רוצה זה לישון. אני לא יכולה לקחת אותך סתם, זה לא עובד ככה, את לא מבינה? נו, מה אני צריכה לעשות? תגלי לי. לא יכולה יותר. אם ככה, אני אחיה לנצח? אל תהיי כל כך פסימית, אני בטוחה שתמצאי את הדרך. אני עושה כל מה שאפשר. אני לא אוכלת מסודר. מזמן הפסקתי לחשוב מחשבות חיוביות. אני משתדלת לעשן לפחות 2 קופסאות ליום. חכי רגע. מירה, היה לי יום קשה היום. 6 תאונות דרכים בשעתיים. 2 הבעלים שרצחו את הנשים שלהם. קרב סכינים בדיסקוטק, אינתיפאדה.